Thank you.
נתחיל עם קונסילר משחתי. היא מערבבת, זה קצת עם מייקאפ שזוף, יש לה רקע קצת אפור בשטח האפף, לכן מייקאפ שהוא טיפה שזוף יוצר איזון לגוון האפרפר הזה. נמשיך באותו גוון כהה בגשר האף, על מנת לדחוס את גשר האף פנימה. קונסילר בז' נוזלי, מעט מאוד על קצה הספוגית ומפזר. ובתפיחות מחבר בין שני המרקמים. אני יוצר גוון בהיר יותר באזור הרקות על מנת לפתוח את האזור הזה. גוון יהיה כאן גוון יותר בהיר בהגזמה מגוון אור הפנים, על מנת להרחיב את הפנים. מעט מאוד פודרה מותח את המבנה של האפף ומקבע בתנועות מהירות ורקות. וצמוד לשורש הריס. הגוונים שאני בוחר לעבוד כאן זה גווני שמש. אני לוקח טיפה גוון בננה, מערבב אותו עם לבן. מותח טיפה את מבנה האפף ודוחס את זה פנימה. נבחר גוון שהוא כהה יותר מגוון אור הפנים, ואני משתלב לכיוון גשר האף על מנת ליצור טשטוש של בליטת עצם האף. ומכאן אני עובר לגוון שהוא קצת יותר כהה, גוון שהוא צהבהב. ממש מצמיד את הגוון, צמוד לגוון הראשון. וגוון יותר כהה, נגיעה של כתום. אני ממש מקבע צמוד לשורש הריס ועולה לכיוון השקע, שבעצם אותו גוון מתחבר לגשר האף. מכאן אני עובר לגוון כהה יותר, אני מוסיף טיפה אדום. שוב להצמיד את הגוונים צמוד, וכך בעצם אני רואה את כל המשחק של הגוונים. אני רואה גם שהגוונים מתחברים אחד לשני. ברגע שאני רואה שיש התמזגות, אני ניגש לאפף. ומכאן אני עובר לגוון יותר כהה. זה משחק של חום אדמדם. מצמיד לשורש הריס ועולה למעלה. מתחיל לחבר יחד עם השקע. אני עובר לגוון אדמדם כהה. הוספתי טיפה ורוד להחיות את הגוון. גם דואג להיכנס קצת פנימה עם הגוונים הכהים, מעט לא להבליט החוצה את שורש ריס עליון. בגזרת גוון חום כהה, פשוט מצמיד לשקע אפף. אני בוחר לעבוד עם עיפרון בהיר, כיוון שיצרתי תיקון בשורש ריס עליון. שורש ריס תחתון מבחינתי יכול ליצור את האיזון לבליטת העין, כאשר המשיכה של הגוון הבהיר יותר תצא החוצה לכיוון הרקות. אני מלבין את הקונסילר עם עיפרון לבן ויוצר נפח בזווית החיצונית, נקודה כהה במרכז. שני הצדדים בהירים, בעצם כך אני מטשטש את העיגול של העין. גוונים יותר בהירים פנימה וגוונים בהירים יותר בזווית החיצונית.
ועם מברשת צמודה ושטוחה, מברשת מספר 4. ממש מצמיד בקצה המברשת סלית בהירה ומקבע בזהירות צמוד לעיפרון. קונסילר ירוק לנטרל אדמומיות. מפזר, מדקק את שכבת הקונסילר. ומכאן אני עובר לגוון כהה מאוד של מייקאפ. עכשיו אני ארבב אותו עם גוון בהיר יותר. אזור מרכז הפנים הוא יהיה בגוון כהה. ואת האזורים החיצוניים אני אפתח בגוון בהיר. כאן אני עובר לקונסילר, מערבב טיפה גוון כתום עם ורוד. נעזר בקונסילר הבהיר מעט לפתוח את האזורים השקועים, ובזמן שהקונסילר הנוזלי מתייבש אני יוצר בעצם את ההצללות בפנים, את האזורים הכהים יותר. השילוב של ההצללה הוא יהיה שילוב של חום ורדרד. שיטת חיתוב עצם לכת תהיה בצורה מפוזרת. נעגל ריסים, ממש מצמיד לשורש הריס ומושך כלפי מעלה. צללית יחד עם שפתון מפסה לצורת השפתיים וצובע את כל שטח השפתיים. גלוס טבעי, שקוף, מורח על כל השטח, מתמזג טיפה על גבול השפתיים, על מנת ליצור רכות לצורת השפה.